אני מבקש להפסיק את זה. תפסיק את זה בבקשה. למה? תפסיק את זה בבקשה. על האשמת שכר ופה, וגם שלא ציינת את הלאורות השוטף. בסדר, כשהוא ביקש עכשיו שמענו את זה פה בשבוע שעבר, כל יום אף אחד לא אמר משהו. אז ומי את הפעם שומעת? ראינו, ומי את שומעת? לא סיימת, הציעו את השוטר ואת מילוי תפקידו, והתנהגו בו לא מבין, היו פה שבוע שעבר, עשינו את זה כל יום, לא היה לא משנה. ברגע שהוא אומר לך שמשהו מוצא ברגע ואתה שקיבלתי, ממשיך, לקח שנייה. בסדר, בוא תתלווה אליי. מה? תעשה לנו את זה, בואי אני פשוט... אין לי זמן עכשיו, באמת, אתה... אין זמן הזה... בואו חבר'ה נתקדם,